או, זה דברים שאני אוהב, אבא. זה דברים שאני אוהב. וואי, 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 הורדי. Thank you.
המקום הזה. נכון. אתה מגיע יותר מדי לרצפה, אתה נופל. למה משה יורד את זה כמו ילדה עם קוקיות? יואו, יואו, יואו. ולמה? Vokos lokos! זה מחליק, מחליק. Thank you.
יו, אני חייב לעלות את זה. זוז, תפנה מקום, אני עולה את זה, בדולה. בקטנה! זה יותר גרוע, לא? כן. הנה, זה ימינה פה. מה? זה ימינה. פה ימינה? כן. רגע, רגע, שנייה, אני אעזור לך. תראה, אני עכשיו מושך לפה והצידה. עוד אחד? אולי נביא את זה לפה לעוד? יאללה. רגע, שנייה. שנייה, רגע. אחת, שתיים. לא, לא צריך ג'י אחד, פרוסטר. עוד אחד, לא. שנייה, תחזיק שם, רגע. אחת, שתיים, ושע. שמאלה! זאת ירידה! הופה! הרבה קצים! נפל לי אופנוע הצידה בזורנה. אתה לא מגיע לרצפה, זה קשה, מה אתה חושב? אני יודע שאתה לא מגיע לרצפה. אני לא יודע שאתה... אנחנו עברנו את זה שעה וסחף, חיים! ו... אני הולך לך סחף היה פה. אז אין סחף, יאללה סחף.
איפה הוא? לשם. הופה! וואו וואו וואו! יאללה ניר! רגע, אני אתן לך עוד זווית. סע. יאו, מכה אחת. מכה אחת, עד לפה. אוח. אני בפה שמחזיק את הסמיד. וואי, איזה יופי פה, אחי. ממש. אבל מוזר, אין סלמונים, אין כלום. לא, סלמונים באוקטובר, סנטמבר. לא עכשיו, ספטמבר? לא. וואי, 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 וואי. עוד מעט. זה לא, זה אולי. ראית את זה? וואו! צריך לבוא במהירות! לא ציפיתי! לא ציפיתי, לא?
זה אני שברתי את זה! זה הגשר שאני שברתי! זוכר את זה מה עשה הגיבוד? ליאו, קח את הקייק! בוא נעלה את האופנוע על הקייק! אופה! איזה צלילה! אוי! נפקע לי הגלגל הקדמי! כן, ראיתי! מה זה נפלתי? עפתי! עפתי קדימה! מקווה שלא יתעכב לי הדיסק! לא, נראה טוב. צלמת אותי? איזה, ראית?
לא, אתה יכול לחכת לשם או? כבר לא. איפה נכנסים?